מזמור נ"ט. למנצח אל תשחט, לדוד מכתם, בשלוח שאול, וישמרו את הבית להמיתו. הצילני מאויבי אלוהי, ממתקוממי תסגבני, הצילני מפועלי אבן ומאנשי דמים הושיעני. כי הנה ערבו לנפשי, יגורו עלי עזים, לא פשעי ולא חטאתי, אדוני. בלי עוון ירוצון ויקוננו, אורה לקראתי, וראה. ואתה, אדוני אלוהים צבאות, אלוהי ישראל, הקיצה, לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן, סלע. ישובו לערב, יהמוך הכלב, ויסובבו עיר. הנה יביעון בפיהם, חרבות בשפתותיהם, כי מי שומע? ואתה, אדוני, תשחק למו, תלעג לכל גויים. וזו אליך אשמורה, כי אלוהים משגבי. אלוהי חסדי יקדמני, אלוהים יראני ושורריי. אל תהרגם, פן ישכחו עמי, הניאמו וחילך והורידמו, מגיננו, אדוני. חטאת פימו, דבר שפתמו, וילחדו בגאונם, ומעלה ומכחש יספרו. קלה וחמה, קלה ואינמו, וידעו כי אלוהים מושל ביעקב לאפסי הארץ, סלע. וישובו לערב, יהמוך הכלב ויסובבו עיר. המה יניעון לאכול, אם לא יסבעו וילינו. ואני אשיר עוזך, וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. וזי אליך אזמרה, כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי.